הגבול, הוא היה אחד הדברים שלי כירושלמי שגדל בירושלים. היה חלק מהחיים שלי. זאת אומרת, אתה יודע שבשבת אתה יוצא לטייל ואתה יכול ללכת עד מקום מסוים, וזה הגבול, מכאן אתה לא יכול להתקדם קדימה. זאת אומרת, יש לך הרגשה של דבר שאתה לא יכול להגיע, ואתה גם לא מתאווה להשיג אותו. ירושלים הפכה לעיר חסרת גבולות בכל הכיוונים. גבולות אסתטיים, גבולות מוסריים, בכל מובן גיאוגרפי, בכל מובן שהוא. והגבולות הם הכל. זה לא הגבולות הפיזיים, זה הגבולות של התנהגות, זה גבולות של חיים. אני בסך הכל ראש רחבי, אתה מבין? ילד טוב מירושלים, שמתגעגע לילדותו. מתגעגע לאותם ימים שהם היו ימים אחרים, אתה מבין? מתגעגע לגבול. מה שחסר לי שאין כאן גבול, אתה מבין? והגבול הוא אצלי, הוא מוטיב, מופיע הרבה בעבודה שלי.